חברים, היום אני בתגובה לבן אדם שאומר, תשמע, ראיתי שאתה משתמש בשם השם בתמונת הערוץ שלך, אוקיי? בתמונת הערוץ שלי יש את השם יהוה. האם אתה מאמין בשם הזה? אז מה זה להאמין בשם הזה? אתם צריכים להבין שהזמן מהווה את העתיד. זאת אומרת, העתיד לא קיים בהווה, ולמרות זאת, בשלב מסוים העתיד הופך להווה. זאת אומרת שהזמן מהווה את העתיד, הוא הופך את העתיד להווה בשלב מסוים. ולכן, בגלל שזה מה שהזמן עושה, הוא נקרא יהוה. הוא יהווה את העתיד, יהפוך אותו להווה. אוקיי? אז זה לא שייך לאמונה, זה שייך לידיעה ששייך בזמן לומר שהוא גם יהווה את העתיד. עכשיו, הוא שואל, אם כן, אז אתה מאמין באמיתות התורה ובדרכו של אלוהי הצדיק הזה? אם כך, איך אתה שואל את המצוות ודרכו של אלוהי ישראל? אשמח לתשובה מנומקת. אוקיי, אז יש הבדל בין לדעת שהזמן יהווה את העתיד, לבין לחשוב שתורה שמצווה לאבד ולהשחית יצירות של אלוהים היא תורה אמיתית. בתורה היהודית יש ציוויים לאבד ולהרוס ולהשחית ולרצוח, מלא ציוויים כאלו, ופשוט מאוד זה לא יכול להיות רצון הבורא, אם זה קורבנות, ואם זה שחיטה, ואם זה שריפת חמץ, ואם זה הדלקת נרות שבת, והדלקת נרות חנוכה, ולג בעומר, וארבעת המינים, ותפילין, ומזוזות, וספרי תורה, כל מיני דרכים של אובדנות ויצירת סיכונים. ואני אומר, אם הבורא קבע שזה מסוכן, אם הבורא קבע שזה אובדני, מאבד את הטבע שהוא קבע בעולם, סימן שזה לא יכול להיות רצון הבורא. אוקיי, הבורא רוצה שיהיה טבע, ושהטבע הזה ימשיך להתקיים, כמו שמש, אדמה, אבנים, הצנוי, מים, רוח, יערות שלמים שנשארים, אוקיי? הבורא רוצה שהטבע ימשיך להישאר. מה זה טבע? תכונות שטבועות בתוך גוף. אז אם אתה לוקח חיה ורוצח אותה, עכשיו היא כבר לא רואה, לא שומעת, לא אוכלת, לא נושמת, אוקיי? הטבע שלה להיות פרה, או להיות תרנגולת, או להיות חיה, או להיות צמח, הטבע שלה הלך לאיבוד, זה אובדני. אנחנו צריכים לדאוג שכל דבר ימשיך להישאר, ושהטבע הטוב ימשיך להישאר, וזה הייעוד שלנו למעשה, אוקיי? לדאוג שלא יהיה אובדנות, לשמור על הטבע. אז זה הבדל מהותי בין לדעת שיש יהוה לבין לחשוב שהתורה היהודית או המוסלמית או הנוצרית או כל דת אמונית שהיא אמיתית חס ושלום. צריך דעת של השכלה, להשכיל מחוקי הטבע את רצון הבורא. עד כאן אנחנו חברים נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם אינטרנט.